חלק בלתי נפרד מלהיות במחסום בעצם, חוץ מהעניין של הבידוק הביטחוני או האימון של הכלב שלי, זה לראות את מה שהפלסטינאים עוברים שם מצד החיילים, שכולל בחובו הרבה פעמים המון התעללויות. זה משתנה ביצירתיות לפי הגדוד שעומד במחסום, אני יכולה להגיד, אבל זה כולל הרבה דברים כמו חיילים שיכניסו מחסנית לתוך תא כפפות של רכב, ייתנו לו לנסוע 2 מטרים, יעצרו אותו שוב, יפתחו את תא כפפות, ינסו לוודא אותו על המחסנית שנמצאת שם, אחרי כמה דקות שזה יפסיק לשעשע אותה, אז הם יגידו לו סתם בצחוק, אתה יכול להמשיך לנסוע. זה במקרה הטוב, במקרה הפחות טוב, הם ייבשו אותו שם 2 שעתיים בגלל המחסנית שהם הכניסו לרכב, ואחר כך ייתנו לו להמשיך לנסוע. חוץ מזה היה מין משחק של המ"צדיקים עם תסריכים, שזה האישורי מעבר של הפלסטינאים במחסום. פלסטיני מגיש למ"צדיק את התסריך כדי לוודא אם הוא יכול לעבור או לא. המ"צדיק מחליף תסריך בלי שהוא שם לב, לוקח דף אחר ישן, קורע את זה מול הפנים של הפלסטיני. פלסטיני כמובן נמצא בתדהמה, בשוק, בעצב, בכעס, בכל הרגשות מעורבים ביחד. המ"צדיק מאוד מרוצה מעצמו, ואחרי כמה דקות הוא יראה לו שזה היה בצחוק והתסריך בסדר, הוא יכול לעבור ושום דבר לא קרה. צריך להבין שתסריך זה הדרך היחידה שלהם לצאת משם, זה כל החיים שלהם, ומעבר לזה לוקח להם המון זמן להשיג אותו. גם אם הוא פג תוקף, לוקח המון זמן לאשר אותו מחדש. זה משהו שהוא בלעדיו החיים שלהם כמעט ולא קיימים. זה הדרך היחידה שלהם לצאת החוצה משכם באותה סיטואציה.